יש כל מיני צבעים, יש בדיוק 12 כדי שתזכרו את הטיול הזה. כל אחד ישלוף מה שיש. כל אחד יכול לשלוף, אני אתחיל מכאן. אז תוכל לבחור, מי שראשון זוכה לבחור את הצבעים והיתר פשוט כל מה שיוצא אני מרוצה. מקבלים מה שיש. מקבלים מה שיש. אז בבקשה. היא לא יכולה עכשיו. תודה רבה. תמיד אדום. עומדת מול זה בשוב, אני אומרת, אני רוצה להיות לנכדה שלי, ואני ככה לנכדה. רגע דורית, דני, תסתובבו אליי בבקשה. יופי. מסיבת סיום. שולה, רחל. צריך לצלם אותך. אני אתן לך תכף את המצלמה. אולי נעשה תמונה קבוצתית ככה על הרקע של... בוא תוסיף אותי, דני. תוסיף אותי. כן. כי כמו שאתה יודע, אנחנו במכון אבשלום, נסענו 30 שנה, ובחיים... יופי. היי לכולם.